פזמון לאור ירח. כתבה ריקי זקן. כוכב של לילה יצא אל החושך, והשקט הכבוי הדליק עקבותיו של כוכב. ובביצה עלה זרקור, צרצרים וקרפדות, בשני קולות, צפרדעון נותן אתון, והם פוצחים בקול שמח, פזמון לאור ירח. כוכב של לילה אמר, כעת מאוחר, אבל כשהוא שר, הוא מרגיש מאושר. הוא לא יפריע, אף אחד לא ישמע מאום, אם ישיר לו בשקט, בקול של זמזום, והוא פוצח בקול שמח, פזמון לאור ירח. כוכב של לילה מטייל בשמיים של חושך, מתגלגל. מנצנץ הלוך ושוב, מצא לו שיר, מצא לו טוב. והשקט הכבוי הדליק עקבותיו של כוכב. כוכב של לילה את השקט גילה, בין זמזום למילה, ונרדם. נסיך על הירח. כתבה ריקי זקן. כבשה אחת בשדה ביקשה בכל כוחה, קח אותי איתך. כי הבית ראה, אמרה הכבשה, חבריי הכבשים ישנים, בוא נלך לטייל פן העיר, אם תרצה קח אותי איתך לעיר. כבשה קטנה שובבונת, לא נרדמת הקטנטונת, והיא רצה בטלטלי המקפצים, ואני עושה לה עם האצבע כבשונת שקט, פן העיר את האחרים. ומה פתאום ואיך קרה שכל הכבשים נרדמו ואת ערה? ספרי כבשונת, מה קרה? סיפרה הכבשה שהיא התעוררה, רעה משמיים הקפיץ אותה נורא, ראתה את חבריה הכבשים לצד השני מתהפכים, ובשינה עמוקה ממשיכים. אמרה הכבשה, גם אני מהרעם שכחתי, ודע לך מהרעם כלל לא פחדתי, הרעם רק העיר אותי, אז התעוררתי. בא, נלך לטייל, מבקשת הכבשה. נלך פן העיר, אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. ואיך תסתדרי בעיר כבשונת? העיר גדולה, ואת קטנטונת. טוב, הסכימה הכבשה, שנשאר. ביקשה, ספר לי, ספר. מדוע? אתה ער. הבית, חבריי הכבשים ישנים, ספר בשקט, בין העיר. אחר כך אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. אמרה הכבשה שיש לה חשק, לשיר. ואני אומר לך כבשונת, זה זמן מנוחה.
הצטרפי לחברייך, ונומי לך. בינתיים אספר לך על נסיך קטן שהלך והלך עד שהגיע לירח. מה מצא לו נסיך קטן על הירח, והאם הירח צוחק? שאלה הכבשה עם פה מפעק. על הירח, בשביל הכוכבים, מצא לו שם נסיך, חברה אמיתית. על הירח, מאחורי העננה, נסיך מצא כבשה קטנה. והוא כתף לכוכב, ונתן בידה, והלך, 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 על הירח. פיג'מה בים, כתבה וכזקן. מי לובש פיג'מה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. אותו ראו הדגים, התבלבלו, חשבו שלילה, לבשו פיג'מה, התקרבלו. צחקה השמש לדגים, מה פתאום אינכם רואים, זו איננה שעת הכוכבים. ובכלל אמרו אתם, מי לובש פיג'מה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. הדגים הקיצו, מתוך הים הציצו, והאיש עם הפיג'מה צועד יחף על החול. באו גלים, ביקשו אותו לשאול, כיצד זה ולמה? בחוף הים לובש אותה פיג'מה. האיש אמר, לא לישון הגעתי, מה פתאום? רק התעוררתי, ואחר כך הוא שתק. המשיך וצעד עם הפיג'מה על החוף בדממה. וכל מי שביקש עוד לשאול למה בחוף הים לובש איש פיג'מה. תשובה אחת היא לכולם, בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול. ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח, ובפעם אחרת לשחק עם הרוח.
רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמחה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. ליל מנוחה, כתבה ריקי זקן. הגיעה שעת החשיכה, נקבל אותה אלינו בשמחה. החלילן יושב על הירח, סרנדת לילה טוב פוצח. מחלל לו מחלל, והירח מתפעל ומתגלגל לו מתגלגל. הגיעה שעת הכוכבים שכולנו אוהבים. יוצאים עם החשיכה, נקבל אותם אלינו בשמחה. שיהיה ליל מנוחה.